אסתי, בואי תשבי, בואי. לא, לא, זה יותר טוב. שי, יבן, שיחו. היום זה דרך התעלות באמת, זה מה שיהודית תקשיב. איזה יופי. ושם זה הדרך הים, אתם שמתם לב. בים הפתוח. הנה פה מלון כזה במעלה. הנה כאן. לא, אנחנו ראינו בתים בערב, בלי אורות, בלי כלום. זה נטוש. זה נטוש. זה נטוש. היית מוסר מזה מלון, אינה? אפשר להשתלט פה ולנסדר דירה פה. יאללה. כמו בירושלים, תפסו את התשובה הזה, זה פועל בניין, תראה מה זה. הוא עושה עסקים בפי הבטן. האמת שהוא נפל, לס וגאס, ומה שהציג אותו זה הגאס. משהו, כל בית זה יצירה פה. כל בית זה יצירה. בסן פטרבורג הייתם? לא. שם כל בית זה ארמון. ארמון. זה ארמון. את מאמינה במגה גלופלקס? אני לא מאמינה במגה גלופלקס. הרופא שלי, יש לי רופא אדיר, הוא אומר שזה כמו... עבדתי בתוספי תזונה והיה לנו... ועשו מזה... גלוקוזמין. כן, כאילו זה הולך לפתור את כל הבעיות של ה... תראי, הנוסחה היא נורא פשוטה בברכיים. קודם כל להוריד משקל כמה שיותר. בדיוק. חיזוק של ה... של הגוף על הרגליים. לא. אז אם הוא שוקל 100 קילו... תחשבי על זה, איזה עומס. זה גם מגיע. זה עומס, זה פשוט עומס. כן? אבל הייתי בגדול. לא, בוא נבקש ממנו רק ל... אין לי שוקל שני חיתות בין כל הגוי. זה ריאלטו, כן.
Sono fuori, io, non cercatemi.家庭这边，他就随便，还是路边站，好像有几次这个站牌。哦，对对哦，那个。黄色的吗？